שמח, חג הורים שמח, ישנה מילה אחת בתפילה הארוכה שנאמרת בבתי הכנסת ובבית, בכל תפילת שחרית, מנחה, ערבית או מוסף, ובכל ברכת המזון, תפילת על הניסים. בתפילה הארוכה הזו, המשחזרת את סיפור נס החנוכה, ישנה מילה שמאוד שובה את ליבי. המילה היא ובניו. בימי מתתיהו בן יוחנן, כהן גדול חשמונאי ובניו. מדוע אני מתפעל במיוחד מן המילה הזאת? היוונים לא רצו להשמיד אותנו. זה לא היה גרמניה של מלחמת העולם השנייה, ולא תקופות אחרות בדברי ימי עם ישראל לדורותיו, לא. הם רצו שנהיה כמוהם. הם רצו לפרוס את המפה של הדת ההלניסטית, שהיא דת פוליתאיסטית, ריבוית אלים, ושנהיה כמוהם, ושנהיה עם אחד, ממילא לא יהיה לנו רצון למרוד. וכל מה שהם שלטו באירופה, כל המזרח התיכון, עד הודו ועד בכלל, הם שלטו איך מחזיקים מעמד, על ידי שנוציא את הרוח ממפרסי המרד. לא ירצו למרוד, יהיה לנו הם טוב. תרבות הלניסטית, כולם יהיו עם אחד, שפה אחת, אמונה אחת, תרבות אחת, אומנות אחת, זה מה שהם רצו. פה זה לא הצליח, כי אם הם רצו שאנחנו נחלל שבת, או לא נמול את הבנים, או לא נקיים ראש חודש בלוח עברי, ונתבולל, פה בא עם מתתיהו ואמר, מי להשם אליי? וחמשת הבנים, כמו אגרוף קמוץ, התאחדו יחד מאחורי גבו של אבא, אלעזר ויוחנן ויונתן ושמעון ויהודה המכבי, ויצאו למלחמה בידיים ריקות, עם רוגטקות, אבני קלע, אבנים ומקלות, מול הצבא האדיר של יוון. יצאו להילחם, וזה מפליא. תארו לעצמכם אם זה היה בדור שלנו, היו באים ואומרים, יהיה לכם הכל, מכל טוב, קודם כל החיים. אחר כך החירות לחיות כמונו. סביר שלפחות אחד מהבנים היה בא ואומר, אבא, אתה כבר שייך לדור הישן. אתה יהודי של בית כנסת, של מנחה וערבית, של טלית ותפילין, של שבת ומועד. תן לנו לחיות. תן לנו ללכת עם הזמן. תן לנו להתנהל לפי רוח הזמן. תן לנו להיות כמוהם. יהודה המכבי כזה, הוא יכול להיות שר הצבא של יוון עם הכישרונות שלו. הוא צריך את בקחידס, את ניקנור, את ליזיאס. למה לא הוא? מדינאים כמו שמעון ויונתן, הם היו אלופים במדינאות. עובדה שהם הקימו אחר כך מלכות בית חשמונאי. אבל אבא אומר מי להשם אליי, ומכבי ראשי תיבות מי כמוך באלים השם. בימי מתתיהו בן יוחנן, כהן גדול חשמונאי, ובניו. כל הבנים הלכו מכתף אל כתף עם אבא, ועשו יד אחת כדי מה? לנצור את המורשת היהודית, לשמור על קודשי ישראל, לנהל אורח חיים של תורה ומצוות. וכשזה קרה, המלחמה הייתה, הם רצו להשכיחם תורתך ולהעבירם מחוקי רצונך, ואתה ברחמך רבים עמדת להם בית שרתם, רפת את ריבם, דנת את דינם, נקמת את תגוותם ומסרת גיבורים יד חלשים, ולך עשית שם גדול וקדוש בעולמך. זאת היא הגדולה והקדושה של הימים האלה. מאבק לא על שטח, מאבק אפילו לא על מדיניות עצמאית, מאבק על מורשת יהודית שתישאר לנצח. והם היו ערבים בגופם, ושלושה מתוך החמישה נפלו בקרבות על מזבח תקומת קודשי ישראל ושמירת השלשלת של הדורות. וזהו חג החנוכה. חנוכה וחינוך זה מאותו שורש. והמחנך הגדול היה מתתיהו בן יוחנן, שהצליח לחנך חמישה בנים בדור כל כך קשה ומסובך, לחנך אותם לשמירה על מורשת אבות.